היי, קוראים לי צור. אני נהג מסעית ביום יום שלי. התחלתי את הקורס אצל ציפי. אני למוד אכזבות, בוא נגיד את זה ככה, למוד אכזבות מהעבר של להפסיק לאכול, להוריד אוכל, להעלות אוכל, לחם כן, לחם לא. הרגשתי שאני בן אדם שלא לא חופשי, לא חופשי בחיים שלו. מבחינת המזון, ובחרתי ללכת בצעתה של דורית, של אשתי, לעשות את הקורס אצל ציפי. התחלתי את הקורס ומצאתי את עצמי בן אדם מסוקרן, משיעור לשיעור, מפגישה לפגישה, מבין את התהליכים, מבין למה אני צריך לאכול כך או אחרת. אוקיי, לא נורא. ותגיד מה קרה לך בעקבות הסדנה. בעקבות הסדנה שהתחלנו למעשה עם ציפי, אני מוצא את עצמי היום באדם חופשי ולא מנוהל. יוצא בבוקר מהבית, בשעה מוקדמת בבוקר. לוקח איתי כמה דברים, ממש אפילו קלים, ולפעמים חוזר איתם אפילו הביתה. לא רעב. לא מחכה לארוחת בוקר, לארוחת צהריים, מתי אני עכשיו, אין יותר את הדברים האלה, אני פשוט בן אדם שונה, לא רעב. אני רואה את זה במשקלים שאני מודד את עצמי היום, אם זה בערכים גם סוכרתיים שאני קצת נמצא שם איפשהו על הקו, ואני רואה תוצאות. אני 3 חודשים בתהליך, ואם אני יכול מפה לשלוח אליך או אלייך, למי שרואה את זה, וזה לא משהו שהוא מפוברק או משהו שאמרו לי להגיד, אני אומר את זה, אני ממליץ לכם בחום, לא להיבהל, וזה שווה, זה מתנה אמיתית לחיים, דרך חיים חדשה ולא מנוהלת, שאתה מנהל אותה ולא מנהלים אותך.